אמא נפצעה ישר ממש בהתחלה. מה אתה זוכר? זיכרון ראשון. הזיכרון הראשון שלי מתחיל שכבר היה רעש גדול, אמא נפצעה, כולם התחילו לצרוח, אני זוכר את המילים ציידים, ציידים. אנחנו בתור ילדים מאוד נבהלנו, רעש של יריות, היו גם צעקות כי אנשים נפגעו באוטובוס. גם הנהג, גם אמא שלי נפגעה באותו מטח יריות ראשון, אני אקרא לזה. איפה אתה יושב ביחס לאמא שלך? אני ישבתי בחלק האחורי של האוטובוס. בזמן שזה קרה, אז זה היה אירוע משמעותי לא רק בשבילי, בשביל כל האנשים בתוך האוטובוס. אנשים ממש התחילו לרוץ בתוך האוטובוס. האוטובוס נעצר, הם עצרו את האוטובוס בשולי הדרך. אבל יש מטח יריות של המחבלים. יש מטח יריות שהוא ממש מטח, הוא לא ברור מאיפה הוא בא. לאנשים בתוך האוטובוס, ויכול מאוד מבולבלים. יש פצועים, אם אני לא טועה אפילו הנהג נהרג. היה שם דם, הרבה דם. רק כדי באמת לשים את הדברים באיזשהו סדר, האוטובוס נע צפונה לכיוון מעגן מיכאל? האוטובוס נע צפונה לכיוון חיפה. לכיוון חיפה. זה היה בדיוק באזור מעגן מיכאל. המחבלים כנראה שהגיעו מחוף מעגן מיכאל. הם השתלטו על איזשהו רכב מונית או משהו כזה. אני לא ראיתי את זה, אבל לפי הסיפורים הבנתי, הם התחילו לנסוע לכיוון תל אביב. והם משתלטים על רכב, הרכב נוסע דרומה, האוטובוס נוסע צפונה, והירי למעשה הוא בחליפה. בדיוק, הירי הוא בחליפה, כאשר בירי הזה שהם יורים, הם לא ירו רק לכיוון האוטובוס, למעשה כל מכונית שחלפה הם ירו אליה. הם בכלל, צריך גם לתאר, כי הם התנהגו בצורה של... בתור ילד זה היה מאוד מפחיד, אבל לא יכלתי... היום כשאני מסתכל על דברים אחורה, הם היו ממש בשיכרון חושים, אני אקרא לזה. הם שרו שירים. אבל לפני שנגיע לשירים, בוא רק מבחינה כרונולוגית, כדי לסבר את האוזן. הרכב שלהם חלף על פני האוטובוס. חלף, דופק צרור. דופק צרור, הוא ממשיך לראות, גם לרכבים שממשיכים להגיע, גם מדרום, גם מלפניו. הוא פשוט יורה. מה שקרה זה שהיות והאוטובוס נעצר בשוליים, זאת אומרת, הוא המשיך עוד כמה עשרות מטרים. עוד כמה מאות מטרים. כמה מאות מטרים. הוא עושה פרסה ומתקדם לכיוון האוטובוס. ברגע שהוא, בשלב הזה הוא קורא שהאוטובוס נעצר, ושאנשים הורידו את כולם מהאוטובוס. זאת אומרת, כל הפצועים התחילו להוריד אותם מהאוטובוס. ומה שקרה זה, המחבלים פשוט חזרו אל האוטובוס, וגם בנוסף לזה שהם חזרו אל האוטובוס, עוד אוטובוס שהגיע כיוון צפונה, הם עצרו אותו גם, ביריות. אבל שוב פעם, נעשה את זה לפי הסדר. זאת אומרת, יש חליפה, יש ירי, בירי הזה, במכה, נפצעים כמה אנשים מתוך האוטובוס. אחד מהפצועים זו אמא שלך? אחת מהפצועים זאת אמא שלי, היא ישבה ליד החלון, היא קיבלה כמה כדורים בצד הזה. אני לא יכול לזהות מה הייתה הפציעה, אבל זו הייתה פציעה לא קלה. זו הייתה פציעה לא קלה. עכשיו, האוטובוס מתקדם למעשה עוד כמה מאות מטרים, וכשהמחבלים מזהים שהאוטובוס נעצר, הם פשוט עושים פרסה. עושים פרסה וחוזרים אליו. וחוזרים לאוטובוס. לא רק שחוזרים אליו, האוטובוס הרי עומד, אז הם פשוט עוצרים מאחורי האוטובוס, ופשוט מתחילים לאסוף את האנשים. במקביל, זה היו 13 מחבלים. במקביל, הם מזהים עוד אוטובוס שמגיע לכיוון. גם אותו הם עוצרים, וגם את האנשים ממנו הם מרודים. אם אני לא טועה, זה היה קו אוטובוס ציבורי מתל אביב לחיפה או משהו כזה. ובשלב הזה, שכולם הורדו מהאוטובוס, אני נשארתי בתוך האוטובוס. היינו 3 ילדים, אני ועוד אח ואחות. ואנחנו ישבנו באוטובוס, ואני זוכר שכולם ירדו, ואנחנו ככה היינו בין הכיסאות מתחבאים, וכולם ירדו, והיה רעש גדול ומהומות, וגם היינו ממש בטראומה. הייתה ילדה שם בשם נעמה, קיבלה כדור בראש, וממש יצא לה שפריץ של דם מצד אחד ומצד שני,
היה שם בשבילי בתור ילד בן 9, קרו דברים מזעזעים, הייתי בשוק טוטלי. ואני זוכר שכולם ירדו מהאוטובוס, ואז אנחנו ככה התחלנו גם לקום, להיעמד, רצינו לרדת, ואמא שלו עלתה חזרה לאוטובוס וצרחה עלינו שנתחבא. אנחנו לא הבנו בדיוק מה קורה, אבל היא הייתה כל כך היסטרית וכל כך מצעקות שאנחנו ממש זחלנו מתחת לכיסאות, וכל אחד נכנס מתחת לכיסא וישב שמה. מה שקרה בדקות הבאות זה שפשוט המחבלים, למזלי הרע אולי, העלו את כל הנוסעים של שני האוטובוסים אל האוטובוס שלנו, ובשלב הזה אמא שלי כמובן מרימים אותה שני אנשים, אבא שלי ועוד מישהו, והוא הניח אותה ממש, אם אני ישבתי מתחת לכיסא, אז ממש במעבר לידי, וישב על הכיסא שמתחתיו אני התחבאתי. אני אפילו עדיין זוכר את אמא ממלמלת איפה דני, איפה ערן, ושהוא מספר לה שדני כנראה ברח וערן פה. דני זה אחיך? דני זה אחי, שהוא היה איתנו גם באוטובוס. ותספר על האינטראקציה בין אביך לאמא שלך, מה קורה שם כשהיא רוצה מים? היא כל הדרך ממלמלת מים, והוא פשוט, לפעמים, אני מנסה לשים את עצמי במקומו. וזה מצב מאוד קשה. ומה שקרה זה שהוא פשוט היה משקע אותה עם מים. הוא היה יושב עם ממייה, והיה מזרים לה מים לתוך הפה, כדי שהפה יישאר קצת רטוב. והמחבלת ראתה את זה, ופעם אחת היא באה והיא צעקה בערבית, ושמעתי את החבטות כמו ששמעתי מקודם, כנראה שהיא גם הרביצה לו עם הקאט של הנשק, וזה לא עזר, הוא המשיך לתת לה מים, היא אפילו באיזשהו שלב ניסתה לקשור לו את הידיים. איך היא קשרה לו את הידיים? זאת אומרת, לאיפה? האוטובוסים הישנים היה איזשהו מוט ברזל, שאתה יכול להחזיק אותו. במושב הקדמי שלפניך. כן, שלפניך היא ממש קשרה לו את הידיים למוט הזה. אני חושב עם הזיכרון, או אני לא זוכר מה זה היה. וכנראה שהייתה שם מישהי עם סיגריה או משהו כזה, והוא עם סיגריה פתח את זה, אני זוכר שאני יכול להסתכל מתחת לכיסא, אז הזווית ראייה שלי, אני לא יכול לראות את הפנים שלו, אבל אני קולט מה שקורה מסביב. והוא שחרר את הידיים והוא המשיך לתת לה לשתות. באיזשהו שלב היא כבר לא יכלה, היא כבר איבדה את השתונות, אני זוכר שם צרחות. המחבלת. המחבלת של צרחות מטורפות, והוא קיבל צרור של יריות. את הצעקה שלו שהוא צעק, אני עד היום שומע אותה. זאת אומרת, יש לי, בוא נגיד, עד לפני זמן לא ארוך, אני עדיין הייתי חווה סיוטים. אחד הסיוטים שלי זה הצעקה שלו, שמהירה אותי. זה דברים שלא נאמרו עד הרגע הזה לפני כן. זאת אומרת, זה דברים, אני פותח לך עכשיו דבר שהוא מבחינתי פרה קדושה. אפילו הפסיכולוג שלי לא שמע על הצעקות האלה. אני חי את זה כל יום. זהו, האוטובוס ממשיך לנסוע. אתה מבין? זאת אומרת, אתה הבנת שאיבדת את אבא שלך אחרי הצרור הזה? אני חושב שאני הבנתי הכל, אבל זה מעבר לגדר של תפיסה. יש כמה וכמה קטעים שהם מבחינתי חור שחור, זאת אומרת שאני לא זוכר מה קרה שם. אני לא יכול לספר לך מה שאני לא זוכר, אני יכול לספר לך רק מה שאני זוכר. אני זוכר שבאיזשהו שלב ראיתי שאין תנועה מעליי, ורציתי לראות, אז הצצתי. מה שראיתי היה, בשבילי זה היה מחזה מחריד, אני ראיתי את אבא מרוטש לגמרי, נוטף דם, ממש, הוא מהצרור, הוא נפל והוא קיבל איזשהו משענת כזאת לכיוון הכיסא למטה, זאת אומרת, הפנים שלו, יכלתי לראות את הפנים שלו. אבל מהר החזרתי את הראש חזרה, כי מאוד מאוד נבהלתי.
אני לא יכול להגיד לך כמה זמן עבר בין לבין, אבל היו לי כמה וכמה של קטעים כאלה שפשוט חור שחור. אני יודע שבאיזשהו שלב פתאום הרגשתי חם, מאוד מאוד חם, ואז ראיתי שממש מסביבי הכל בוער. אבל חכה, זה עוד לפני כן. זאת אומרת, יש את הצרור, והאוטובוס ממשיך עדיין בנסיעה דרומה, עד לנקודה שהוא מגיע ליד אזור הקאנטרי. עד לנקודה שהוא מגיע לקאנטרי, לפי דעתי הוא כבר לא יכל לנסוע, כי הגלגלים שלו כבר היו מנוכרים. הוא פשוט נעצר שם, ויש איזשהו מצב שאם כל הדרך מבחינתי היה תזוזה, עכשיו הכל נעצר. זאת אומרת, כל הזמן היה תנועה של נוזלים. היה המון דם על הרצפה, אמא עמדה המון דם, היו שם עוד אנשים פצועים, האבא. אתה צריך להבין שאני מבחינתי היה כל הזמן תנועה של זרימה, של נוזלים, וכל הזמן היה צעקות ורעש, ופתאום נהיה קצת שקט. זאת אומרת, האוטובוס נבלם? האוטובוס נעצר. ומה קורה? בשבילי, בתור ילד בן 9, זאת אומרת, בשבילי בתור ילד קטן, זה לא ברור מה זה. עכשיו, בדיעבד, אני יכול להבין מה שקרה מחוץ לאוטובוס. מה שקרה בתוך האוטובוס, היו הרבה צעקות, הרבה יריות, התחילו שלב שהיה יריות בצורה מטורפת, אני זוכר המון צרחות של אנשים, מפגיעות היה שם איזשהו שלב שמישהו צעק לקפוץ מהחלונות, ואנשים התחילו לקפוץ מהחלונות. מה שקרה זה שהאוטובוס בעצם נעצר שם, ומולו נוצר איזשהו מחסום של משטרה, הצבא, חיילים שהיו בסביבה, אנשים שהיו עם נשק בסביבה, זאת אומרת, נוצר שם מין קהל כזה, שאני לא יודע אם היה שם איזה מישהו שיכל בכלל להגיד משהו, זאת אומרת, זה לא כמו היום, אז לא היו מסודרים ולא מאורגנים, לא צפו לכזה דבר בכלל. עד שבאיזשהו שלב המחבלים ירו כנראה מה שזה היה אז בזוקה, ירו בזוקה על האוטובוס, הבזוקה הראשונה פגעה בחלק הקדמי. אני, איפה שישבתי, זה היה ממש בחלק הקדמי, אבל ממש לפני הדלת האחורית. והכל התחיל לברור. ובאיזשהו שלב אני מרגיש שאני ממש מתחמם, ואם אני לא זז, עוד רגע אני נשרף. והמצב הוא שאתה למעשה עדיין מתחת לכיסא, מעליך אבא שלך ושוכבת... שוכבת אימא, כן. אוקיי, ואז מה קורה? ואז אני זז מתחת לכיסא, ואני יוצא אחורה מתחת לכיסא שלפניי. כי חם לך. מהחום, אני זז מהחום, 2 כיסאות אחורה, ואני עולה על הכיסא, ואני נעמד על הכיסא. באותו שלב אני רואה את אבא שלי מאחורה, ואת אמא שלי שוכבת, ובאותו כאילו שלב... מלפניך, אבא מלפניי. כן. באותו שלב כבר... המקום שאני ישבתי עליו כבר היה בוער, זאת אומרת שאם אני לא הייתי יוצא משם, אני עצמי כבר הייתי בוער. אבל באותו שלב, מה שאני רואה זה את שתי ההורים שלי, אמא חצי בתוך חלי אבות, ואבא כבר כולו מתחיל לבעור. זהו, אני מבחינתי פשוט נעצרתי, לא יכלתי לסחוב את המראה הזה, וקפאתי במקום. מזל שלי זאת אומרת, אתה קופא במקום וממשיך להסתכל ולא יכול לזוז. ממשיך להסתכל, לא יכול לזוז, לא רוצה גם לזוז, אין לי גם שום רצון. והייתה מישהי שפשוט, החלון לצד שמאל שלי היה גם כן מנופץ כולו, ואני פשוט הפרעתי לה בדרך. זאת אומרת, היא ראתה שקפאתי, והיא הבינה שהיא צריכה לקפוץ מהחלון הזה, היא פשוט דחפה אותי החוצה, ממש ככה. היא דחפה אותך לכיוון הדלת או דרך החלון? לכיוון החלון. אוקיי. ואני זוכר שאני אפילו את הנפילה, שאני אפילו לא ניסיתי לבלום, זאת אומרת, אני מבחינתי הייתי בשוק טוטלי.